הסלע, בסתר המדרגה, הראיני את מראייך, השמיעיני את קולך. זכות גדולה מאוד שהארגון הנפלא הזה, מחגבי הסלע, לקח על עצמו להביא גאולה לעם ישראל. קדושים תהיו כי קדוש אני השם מקדשכם. מה בורא עולם מבקש? ישיר, קדושה אני מבקש, קדושה. קדוש, קדוש, קדוש השם צבקות. אני רוצה לספר סיפור קטן. הייתי באיזה כנס ודיברתי על נושא של קדושה וצניעות. תלמידה יקרה שישבה שמה, בוכה, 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 ומגיעה אחרי הכנס ואומרת הרב זעיד, אתה אמרת שהקדוש ברוך הוא שונא זימה. קדושה, קדושה. מה, הקדוש ברוך הוא שונא אותי? אמרתי לך חס ושלום. לא שונא שום יהודי, אבל הוא שונא את הדרך, את הדרך. דברים פרוצים אשר ירחם. 10:30 בלילה ליל שבת. הביאה מלתחה של חצאיות. אמרה הרב זעיד, ליל שבת קודש, זה לכבוד בורא עולם, וזרקה את הכל. במוצאי שבת, אומרת לי הרב זעיד, אתה חייב לשמוע סיפור. מצלצלים עליי עכשיו מהבית, אבי קיבל התקף לב. בליל שבת, המצב שלו קשה. 10:30 בלילה בדיוק, אבא מזיז את המכשירים. שואלים אותו, מה קרה? הוא אומר, תזיזו את המכשירים, לא רוצה אותם. הבת שלי דואגת לי. איזה בת דואגת? היא בכלל לא פה. יצא מאפלה לאורה. סיפרתי את זה בקצרה, אבל זה מדהים. בדיוק בזמן שהיא קיבלה צניעות, האבא יצא מאפלה לאורה, בריא ושלם. עם ישראל, קודש הקודשים, קבלו על עצמכם, קבלה בקדושה, כי קדוש אני, אתם תזכו לשפע ישועות וברכה, ותודה לארגון הנפלא הזה, מחגבי הסלע, שאוהב את עם ישראל ומקדש את עמו ישראל באהבה. נפשי אליך, השמיעני נא קריאתך. רצה נפשי, נפשי אחריך, אביאני נא לביתך. Hola.